אתמול עלה כאן בשידור העניין של הקלות הבלתי נסבלת בה יכולות פקידות סעד להוציא ילדים מחרק הוריהם. אני מרגיש שאני מובל מן השמיים לעניין הזה. שלשום מסרתי הרצאה באלעד. אוי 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 אלעד, אלעד, מה יהיה עם אלעד? היינו צריכים היום יום שלם להקדיש רק להפליה הנוראה שיש בעיר הזו בין בסמינרים עם הספרדיות והאשכנזיות, אבל היות ואני כבר בתוך העניין הזה של הפקידות צעד עמוק עמוק, לא נעסוק בזה, רק שתדעו שאלעד צריכה הרבה רחמי שמיים. שם בתום ההרצאה סיפרו לי על המקרה של התינוק הזוחל והשכנה המצלמת והרחקת הילדים מהאימא. העליתי את זה כאן אתמול לשידור. אתמול בלילה הגעתי להרצאה בראש העין, ובדרך אני שומע שנעצרה אישה חרדית מראש העין. תגידו, זה מקרים כל זה? האישה הזו ניסתה לעזור למשפחה באלעד, כנראה הרימה כמה טלפונים, ונעצרה על איומים. לאחר שדיברתי בפתיח אתמול על העניין הזה, ועל מעט מהניסיון שיש לי מטיפולים במקרים כאלה לפני כמה שנים, קיבלתי אתמול המון תגובות, רובן אוהדות, ומעט גם מתחו ביקורת. זה בסדר. השקעתי אחרי שקיבלתי את הביקורות, אמרתי אולי באמת, אני צריך לבדוק מה קורה ב-2014. השקעתי אתמול שעות בעניין הזה, ביחד עם עוד שני תחקירנים, רובי ובני, שכאן המקום להודות להם, על שעות של עבודה מאומצת. אני אומר לכם, המאזינים היקרים שלנו, שרק למה שנחשפנו וגילינו אתמול בשעות הללו, נצטרך שעות רבות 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 כדי לעבור על הכל. אבל אנחנו נשתדל לתמצת ולהציג בפני המאזינים עובדות, ועובדות בלבד. ואולי אנשים שנמצאים בבעיה הזו, או חס ושלום, שלא יצטרכו ולא יתקלו בעתיד, יוכלו קצת לקבל אינפורמציה לתופעה התפלצתית הזו, וגם קצת כלים ועצות כיצד להתמודד. א', נחשפנו לכתבות תחקיר ענקיות בעיתון ישראל היום, על ידי העיתונאיות מיכל יעקב יצחקי ונעמה לנסקי. יצרנו קשר עם העיתון ישראל היום, הגענו לאן שצריך להגיע. רציתי היום לשוחח עם העיתונאיות הללו, אבל אחת מהן נמצאת בחוץ לארץ, אז נעשה את זה בעזרת השם בשבוע הבא. כתבת תחקיר ראשונה, פשוט כתבות ענקיות תחת הכותרת, הם מוציאים ילדים מבית הוריהם בקלות בלתי נסבלת. נהנים מאמונם של בתי המשפט וחורצים גורלות של אלפי משפחות. איך הפכו פקידי הסעד לגורם בעל כוח עצום וכמעט ללא בקרה? מי שרוצה לראות את התחקיר הזה, הוא תחת הכותרת זהירות פקידי סעד. כתבת תחקיר שנייה שלהן היא כבר על שלב ב', אחרי שמי שנופל לתוך הביצה התובענית הזו, וזה טראומת מרכזי הקשר. מה צריכים לעבור הורים שרוצים לראות את הילד שלהם פעם ב', תחת, כמו שאמרתי אתמול, העין הפקוחה של האחות הגדולה. הכתבות הללו, מי שרוצה יכול להשיג אותן בקלי קלות. שתיהן נערכו השנה הזו, שנת תשע"ד. ב', נחשפנו לארגונים רבים הזועקים על העוולה הזו. חלק מהארגונים הללו גם הופיעו בערוצי הטלוויזיה, זעקו את הזעקה. ג', נחשפנו לבקשה שהוגשה למשרד מבקר המדינה לחקור את התופעה. אז אלה שאתמול כתבו לי, היפיופים האלה, שבקשה יעיינו בחומרים הללו, אנחנו כאן נדבר היום בעזרת השם עם הגברת לורי שם טוב מגבעתיים, היא מהמובילות של המאבק הזה. גם נדבר עם הפרופסור לאנתרופולוגיה חברתית, הגברת אסתר הרצוג, וגם נדבר עם הגברת איילה שטגמן, שהיא חברת מרכז ליכוד ועומדת בראש שדולה לילדים
ונוער בסיכון, והיא שהגישה את הבקשה למשרד של מבקר המדינה. אז אני רוצה לפתוח את התוכנית שלנו היום דווקא עם הגברת לורי שם טוב מארגון זעקת האימהות. שלום גברת לורי. שלום. אני אתמול התקשרתי אלייך אחרי שראיתי את הפעילות הנרחבת שאת עושה, אולי אפשר לקרוא לך אפילו מהמובילות של המאבק הזה. מה זה ארגון זעקת האימהות? זה ארגון שהוקם בעקבות הצעת ילדים מרבבות אימהות במדינת ישראל בצורה בלתי מוצדקת. מדינת ישראל באמצעות משרד הרווחה לוקחים ילדים מאימהות מוחלשות, בעיקר עניות לרוב, שאין להן יכולת להתמודד, אין להן יכולת להשיג ייצוג משפטי, והכי נוח וקל זה לקחת להן את הילדים. עכשיו, לא מדובר רק באימהות, מדובר גם במשפחות. זאת אומרת, הארגון הוא מרכז גם משפחות שפשוט משרד הרווחה החליט להתלבש עליהם כי הם עניים, ומוצאים את הילדים מתוך ה... כמו שהבנתי, לורי, כמו שהבנתי, גם לך לקחו שני ילדים או מונעים ממך במשך שנים מלראות אותם. נכון, נכון. כמה שנים לא ראיתי את הילדים שלך? חמש שנים לא ראיתי את בני הבכור, שהוא היום בן 11 שנים. לקחו לי את הילדים בשישי לינואר 2009, בטענה שאני אישה אלימה ומסוכנת. תלונות השווא נסגרו מחוסר אשמה פלילית, ואת הילדים שלי לא החזירו לי. יש כאן ממש מאבק, בני כמה, בני כמה הילדים שלך? כיום הילדים שלי בני 11 ו-9. ואת אומרת שחמש שנים לא ראית אותם וגם לא דיברת איתם? לא מאפשרים לי את הקשר עם הילדים שלי. את הבן שלי אריאל נתנו לי לראות אותו עד לפני חודש וחצי במשך תקופה ארוכה במרכז קשר פעם בשבוע, שעה בשבוע, ותחת פיקוח. וגם את למה, לורי, למה הם עושים לך את זה? כי את מנהלת מאבק עיקש נגדם? כי אני מנהלת מאבק נגד עובדות סוציאליות, אני מפרסמת את הפשעים שלהם בפרסיה, וכתוצאה מהפרסומים הן נוקמות בי. וממש נוקמות בי, ומונות ממני את הילדים. בית משפט נתן לפקידות סעד סמכויות פיקוח, זאת אומרת שמה שהיא אומרת, פקידת הסעד, זה סוף פסוק. ואי אפשר לערער אפילו על החלטה של פקידת סעד. הגשתי בג"ץ. למה, רגע, לא, למה אי אפשר לערער על החלטה של פקידת סעד? מה, היא הסגן של אלוקים? חס וחלילה, חס וחלילה. בית משפט רואה את המלצות פקידת הסעד, הוא רואה אותם כדרג המקצועי, כגורם מקצועי, ואין לו יכולת לבית המשפט, אין לו יכולת לברר את העניינים המובעים בפניו. אין לו את הכלים. כן, אבל בואי ניקח את המקרה שלך דווקא. בואי ניקח דווקא את המקרה שלך. אצלך נסגרו התיקים מחוסר ראיות. נכון. אז איך שופט לא רואה את זה? מה? חוסר אשמה פלילית, חשוב להדגיש, לא מחוסר ראיות, חוסר אשמה פלילית. מצוין. השופט רואה את הדברים, והשופט מודע לדברים. הדברים שלי מפורסמים באינטרנט, מאבק בין בלתי שווים, מדינה נגד אימא. ממש מפורסם שם כל תלונות השווא והכוזבות שנסגרו וכל המסמכים. השופט רואה והוא יודע. אז למה הוא לא... אז למה הוא מפחד ממנה? לא, הוא לא מפחד ממנה. השופט הוא חותמת גומי של משרד הרווחה. הוא לא יותר מחותמת גומי. הוא מסתכל על פקידת הסעד כאל דרג מקצועי, ולמרות שאני הוכחתי שהן מתנקמות בי ומרחיקות את הילדים שלי ממני כתוצאה מהפרסומים, בכל זאת הוא מעדיף לשמש כחותמת גומי ולא לבצע את המוטל עליו. אני הגשתי תלונות גם נגד אותו שופט ספציפי, ניסיתי לפסול אותו, הגעתי לעליון, ולשב, זה פשוט... אין מילים לתאר את הדבר. גם העליון? גם העליון דחה אותך? כן, כן, גם העליון. הגשתי מספר בגצים, נדחיתי בכל. אני חייבת להדגיש בנושא הזה, גם את קראו לזה הפרסום, משפט שלמה. לא מדובר כאן במשפט שלמה. מדינת ישראל גנבה תינוק אתיופי מהמשפחה שלו, ובמקום לתת אותו לדודה שהיא חיילת ויש את קבע, אישה משכמה ומעלה, הם העדיפו להוציא את הילד, לקרוע את הילד מהמשפחה הביולוגית, ולשים אותו במשפחת אומנה לבנה. זה סחר בילדים. זאת המדינה, וברגע שאני חשפתי את כל הדברים הללו, ואני מפרסמת את זה,
הפקידות צעד, הן נוקמות, הן עושות כל מה שהן יכולות. לא לאפשר לי את המה, לא לאפשר לי לפרסם, זאת ממש, הן לא מוכנות לקבל ביקורת. תגידי, כמה אנשים, כמה אנשים אתם חברות בארגון הזה? ארגון זעקת האימהות. יש, כן, יש שני קבוצות, קבוצה סגורה וקבוצה פתוחה. בכל קבוצה יש 1,300, ובקבוצה הסגורה יש עוד 1,500 אנשים. אני חייבת לציין שאני לא האמא היחידה שמתחזקת את האתר, ישנה אמא נוספת, שאני מעריכה שמטעמים שלה היא הושתקה על ידי משרד הרווחה, אבל קיימות עוד הרבה אמהות פעילות בדיוק כמוני, שממש מפיצות את הבשורה, וכמובן שיש פעילות חברתיות שעושות מלאכת קודש, כמו נחמה דר וכמו אופרה אנקרי, שממש מבצעות מלאכת קודש ומסייעות מאוד במאבק הזה. את מודעת לסיפור שהיה באלעד השבוע? בוודאי שאני מודעת. מי שליוותה את הסיפור זאת הפעילה החברתית נחמה דר. שהיא נעצרה אתמול. היא נעצרה אתמול וגם שוחררה. נעצרה מעצר שווא, מעצר כוזב. פשוט ניסו להשתיק אותה. הם לא מוכנים, כל מי שמעז לצאת נגד המערכת, משתיקים אותו בברוטליות. כן, אני דיברתי אתמול עם עורך דין יוסי נקר. יוסי נקר. והוא סיפר לי בדיוק שהוא מטפל בשחרור של נחמה דר. והוא גם מצליח, עורך דין מצליח. כן, אני לאט לאט, אני היום עסוק בקודם לחשוף את התופעה, ולהפסיק לתת לאנשים מתייפייף ולספר לנו על מלאכיות לבנות שדואגות לנוער בסיכון. ממש לא. ולפתוח את התמונה, כמו שעשו את זה שתי העיתונאיות האמיצות בעיתון ישראל היום. נעמה לנסקי ומיכל יעקב יצחקי. חשוב גם להדגיש, מלאכת קודש ביצעו בבית המקדש. עובדות סוציאליות הן מקבלות שכר עבודתן, והן לא מבצעות את המלאכה עליה הפקיד אותם מדינת ישראל. לעובדת סוציאלית יש לה סמכות מעל שופט, היא דרג מקצועי. אפילו שרים בכנסת לא יכולים להוזיז אותם מעמדתם. שר הרווחה לא מצליח להפסיק אותן, לא עוצר בעדן, הוא מודע לפשעים שהן עושות, והוא לא עוצר אותן. איך את יודעת שהוא מודע לפשעים שהן עושות, זה מעניין אותי? אני שוחחתי איתו, נפגשתי איתו מספר פעמים, וקיבלתי את מילתו שסימונה שטיינמס, פקידת צעד ארצית, שהוא מוזיז אותה מתפקידה, בחודש אוגוסט 2014 היא כבר לא תהיה פקידת צעד ארצית. נחכה ונראה, בעזרת השם. נחכה ונראה. לא, אנחנו נסתפק בזה להיום, נמשיך להיות איתכם בקשר. אני מאוד מודה לך ששוחחת איתנו, תודה רבה לך. תודה לך. אנחנו עכשיו נצא להפסקת פרסום.